בת? רונית אסתר. בת ליליאן? שמחה. חוזרים לתניה וכתוב ויעקב הלך לדרכו. זה העבודה של הימים של אחרי חג הסוכות, שאנחנו צריכים להוריד את כל מה שהרזנו בחודש החגים, אנחנו צריכים להוריד את זה לפסים מעשיים ביום יום שלנו. כן, כן. פגשתי יהודי בתפילת יום כיפור, התפלל בבית הכנסת אצלנו, אחד מהחבר'ה, ככה מאוד מאוד ברצינות. עכשיו הוא מהחבר'ה שהם כאלה ליצנים, שגם יום כיפור זה חלק מהליצנות. לא שהוא לא מתעורר, אבל הוא לא עכשיו, תתפוס אותו ברגעים שהוא מתעורר, ובזה זה נגמר, כמו שאומרים בצרפתית, סטו. והוא היה מאוד רציני כל יום כיפור. אז אחרי יום כיפור אמרתי לו, ממש לקראת הסוף, אמרתי לו, אני רואה, השנה תפסת את יום כיפור כמו שצריך. הוא אומר לי, אמרתי לעצמי, יום בשנה בשביל כל השנה, מה? יום אחד תהיה רציני. יש לי טניה, תודה. אמרתי לו, הרסת הכל. מה אתה אומר לי ככה? יום בשנה בשביל כל השנה? זה יום בשנה בשביל כל השנה, שכל השנה תשנה את ההנהגה שלך. ימים הנוראים, ואותו דבר ימי הסוכות, שמיני עצרת, שמחת תורה, זה ימים שהם תמצית. אנחנו רקדנו בהקפות בשמחת תורה, שיהיה לנו תמצית של שמחה לכל השנה כולה. תמצית של שמחה לכל השנה כולה ולכל החיים כולם, מכל שנה יונקים חיות לכל החיים. היום התפרסמה הקלטה בשמחת תורה בתשמ"ם, ב-1979. היה בחור ישראלי בהקפות, בהקפות של שמחת תורה, שזה היום השני, אצל הרבי, והוא הקליט, אסור להקליט, לא מקליטים את בני חוץ לארץ, לא מסריטים, לא... זו שאלה ששאלו אותי בפסח. היו קבוצה של ישראלים שנסו לקפריסין או משהו כזה לליל הסדר, על זה הם לא שאלו רב אם מותר לעשות לליל הסדר בקפריסין, לצאת מהארץ, אבל בוא נגיד, נדון אותם לכף זכות שאולי הם שאלו איזה רב. הם יצאו לקפריסין, והם היו ישראלים, הם עושים יום אחד. אבל היה אמריקאים שבאו גם לקפריסין, לא רק ישראלים באים לקפריסין, גם אמריקאים באים לקפריסין, או אירופאים. נו, הם עוד צריכים לעשות יומיים. אז מסתיים הליל הסדר, יום השני, מגיע לילה השני, כל האמריקאים והאירופאים עושים עוד ליל הסדר. אצלהם זה כבר חול המועד, אצל הישראלים. האם הישראלים יכולים להוציא את הטלפון, כשר בקשרות של כהן גדול, ולהסריט אותם, עושים ליל הסדר. והתחיל להיות ויכוח. מותר, אסור, בשבילהם זה חול. מצד שני גם, בלי קשר. אם היה שרויה או לא שרויה. שרויה או לא שרויה, בכלל, אני אמרתי להם מיד, עניתי תשובה. אסור לכם לעשות, להוציא את הטלפון שם, אפילו להשתמש בו, זה רק אם אתה משתמש בו, זה בצינה. אתה עושה משהו שהוא בפרסיה מול אנשים שזה חג. כתוב שאתה, אומרים, רגע, זה לא מקום ישראל. מה ההלכה אומרת? במקום שזה מקום ישראל, אתה צריך לכבד. הם אומרים, זה לא מקום ישראל. אבל אמרתי, רגע, מה זה לא מקום ישראל? אבל באו יהודים מאירופה ויהודים מארצות הברית לשם, אז זה מקום ישראל החג. רב אחד אמר לנו שזה לא נקרא מקום ישראל. זה זילותה של היום טוב. אתה לא יכול לעשות את זה, אתה לא יכול להוציא במקום שזה יום טוב. קפריסין זה יום טוב. ובאו יהודים מאירופה לשם לשבת, אז זה ודאי יום טוב שם. היה מריבה על זה, אם אפשר לצלם או אפשר לצלם. בכל אופן, אני חוזר מה שהיה היום, היה אחד שלא שמע את כל הפלפול, והוא הקליט את הרבי, בהקפות. זה היה הסודי ההקלטה הזאת. זה איך שהוא הגיע להנהלה של ששומרת את כל הארכיון של הסרטים והקלטות של הרבי, הם לא הוציאו את זה, כי אמרו, זה הוקלט ביום טוב, לא רוצים להוציא. שני בחורים שנתגנבו לשם, אמרו להקליט, כי מי שהיה בהקפות אצל הרבי, זה היה מעין עולם הבא. זה היה מעין עולם הבא, זה היום שהרבי היה בהתגלות הנפש, אי אפשר לתאר. שאלתי את מור אבי, מה נותן לך כוח בשליחות פעם? הוא אמר לי, ההקפות שהייתי אצל הרבי. אין לתאר את העידודים, השיר, הגוף של הרבי, הגוף הקדוש, היה נזרק מריקודים ושמחה. מה שרואים בווידאו שהרבי מעודד, זה עין ואפס לעומת מה שהיה קורה בשמחת תורה. והפסוקים, איך שהוא היה אומר, זה משהו שאי אפשר לתאר. והיום, היו בחורים שהתגנבו והקליטו, אבל הם שמרו את זה אצלם. גנב מגנב, בא בחור אחר, הקליט את ההקלטה של ההקלטה. ובחב"ד זה רץ ההקלטה הזאת, ששומעים את הרבי אומר את הפסוק, אחרי אתה הורית, אנחנו נוהגים לומר את הפסוק, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת הים וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך.
שומעים את הנעימה מרחוק, כי זה הקלטה של הקלטה, של הקלטה. אתה שומע מרחוק את הקול העוצמתי, הטהור והקדוש של הרבי, אתה הבנתי מה שמור אבי אמר, איך שמאותם רגעים הוא ינק שמחה וחיות לכל החיים. אז החגים, רבותיי, מה שעברנו, סוכות, שמחת תורה, זה לא פסה נגמר. יש אנשים, כל החגים זה מטריד אותם, זה לא הפך השגרה, בפרט השנה, מישהו שכיר וכפו עליו חופשה, או שהוא היה, הוא אדם שומר מצוות, הוא לא עבד בכל המועד, לא רצה לעבוד בכל המועד. אז הרבה ימי חופש, אז בחשבון בנק יש בור. אתה אומר, ברוך השם, ברוך משיב השגרה, נגמר חודש חשבן, אוהבים את השגרה, נגמר. לא. צריך לקחת את כל השמחה וכל העוצמה והתשובה והרחמים והסליחות לכל השנה כולה. זה תמצית תה לכל השנה. באמת כל השנה למשל היו צריכים לקרוא פרשת בראשית. כל השנה היו צריכים לקרוא פרשת בראשית. היות שטכנית אי אפשר לקרוא כל השנה פרשת בראשית, קוראים פעם בשנה בשביל כל השנה. וכן הלאה וכן הלאה. כל השנה היו צריכים לקרוא פרשת חיי שרה. כי במסר של חיי שרה יש לכל השנה. וכל הפרשיות כולם. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה פעם בשנה בשביל כל השנה כולה. זה ככה צריך להיות ההסתכלות, ולכן ויעקב הלך, אמרתי פעם שהיה חסיד שנכנס אחרי חג הפסח לבית של הרבי הרשב, רבי שלום בר הרבי החמישי של חב"ד, נכנס חסיד הביתה שלו, חסיד מקורב לבית של הרבי, יכל להיכנס, ואמר ביידיש, סדורי יין הפסח, עבר הפסח, והרבנית אמא של הרבי, קראו לה הרבנית רבקה, הייתה שם, והיא אמרה לו, סוטניש דור יגעין הפסח, סוטסוג יקום מן הפסח. לא עבר פסח, התווסף פסח. והמילה הזאת תמון כל תורת החסידות. לא עוברים עלינו חגים, מתווספים עלינו חגים. זה משהו שנותן לך, אמור לתת לך חיות. וגם אם לא היית שם, ובחגים היית ברק עברו עליך החגים, אתה לא מרגיש שבאמת היית שם, כל חודש תשרי זה עדיין אותיות ראשית. כל החודש אפשר לתקן את זה, אנחנו עדיין אומרים את החנון, אנחנו עדיין צרודים ועייפים משמחת תורה, אנחנו עדיין באווירה הזאת, אתה עדיין יכול לתפוס את העניין הזה. אז האמת, אני חשבתי שנדבר על שבת בראשית ועל עוד דברים, אבל אין כמו גם לחזור לקביעות, ואנחנו היינו בעומק של העומק, באמצע שער הייחוד באמונה פרק ז', זה מהפרקים הכי עמוקים בתניה, והכי דקים בתניה, וצריך סייעתא דשמיא שאני אצליח להנגיש את הדברים, שנצליח להבין אותם, אבל היום אנחנו נתעכב על המושג של שילוב שם השם בשם השם. מי שלומד קצת קבלה מכיר את הדברים הללו. תורת החסידות זה לא קבלה, אלא היא לוקחת דברים מתורת הקבלה ומנגישה אותה בשכל האדם. בשער הייחוד והאמונה אדמור הזקן, אני עושה חזרה, אנחנו עצרנו, היה לנו שיעורים של חודש אלול, ראש השנה, חגים, יום כיפור, אז אנחנו צריכים לחזור קצת אחורה, כמו שאומרים. אני אדבר בעל פה ואז נקרא מבפנים את זה. פרק ז', אנחנו היינו באמצע פרק ז', אני אדבר בעל פה את הרעיון ואז נראה מבפנים. לפני שבאתי פה לשיעור התקשרתי לגיסי, הוא רב בארצות הברית, צריך רפואה שלמה, הוא נפל שם בהקפות, ב-770 יש שם דחיפות איומות עד היום, יש שם אלפים שבאים, הוא נפל שם, נשבר לו משהו פה בצוואר וכו', הוא מסכן שישה שבועות לא יכול להזיז את היד. אז התקשרתי לשאול בשלומו, ואז אמרתי לו, נו, והוא יהודי משכיל גדול בתורת החסידות, אמרתי לו, אני בדרך לשיעור על ייחוד העילאה וייחוד התתא, ייחוד עליון וייחוד תחתון, זה מונח חזק מאוד בתורת החסידות. תן לי איזה רעיון. הוא ככה שוכב אפילו לא גבס, אי אפשר לשים גבס כי זה בצוואר, אז אתה צריך, אסור לך לזוז, אתה צריך קבלה טול, אסור לך לזוז. אם אתה זז, אתה מעכב, אתה צריך לעבוד רק עם יד אחת. תופסים אותו כמה שאפשר, אבל איסורים. אני אומר לו, נו, תן לי איזה רעיון, הייחוד העילאה וייחוד התתא. מסביר בעל התניא, ואני אגיד איך שהגיס שלי אמר את זה שיהיה בריא, אמר ככה, יש מושג שנקרא שילוב שם אדנות בשם הוויה. אנחנו יודעים יש שם אדנות, פרשת השבוע, פרשת בראשית, האדם הראשון קורא שמות לכל חיה ובהמה, עוברים לפניו העופות, החיות והבהמות, הוא קורא להם שמות בלשון הקודש. ולקדוש ברוך הוא איך הוא קורא? מה כתוב? איך הוא קרא לקדוש ברוך הוא? לך נאה לקרוא א' ד' נ' י' שם אדנות. כי אתה אדון לכל בריאותיך. זה המדרש מספר. הוא קרא לקדוש ברוך הוא שם אדנאי, מה שאנחנו אומרים בתפילה, השם שאנחנו הוגים, שם אדנות. זה מה שהוא קרא לקדוש ברוך הוא. אדון לכל בריאותיך. ככה אומר המדרש. שם הוויה, אנחנו יודעים מיד כתוב בתחילת התורה בראשית ברא אלוקים, שם אלוקים. אחר כך מה כתוב? ביום עשות השם אלוקים. כתוב בהתחלה ברא את העולם במידת הדין בא ושיתף בו מידת הרחמים, כי ראה שאין העולם מתקיים. יש מדרש שאומר שזה היה כוסות דקים, הם נשברו, היה צריך כוסות עבים יותר, מידת החסד, מידת הדין.
שם הוויה, בסוף הוא שילב שם הוויה. אנחנו רואים שיש שילוב שם הוויה באדנות, ויש שילוב של אדנות בהוויה. זה מונח שמופיע הרבה פעמים. לשם ייחוד קודשא בריך הוא שכינתי, זה לשלב שם הוויה באדנות. קודשא בריך הוא זה הולך כנגד י' ק' ו' ק', ושכינתי זה הולך כנגד שם אדנות, כנגד ספירת המלכות. השאלה מה העיקר? כשאתה אומר ראובן משתלב עם שמעון, מי העיקר? שמעון. הוא משתלב איתו. שמעון משתלב בראובן, ראובן הוא העיקר. ובנמשל, להבדיל לפעפי הבדלות מבני אדם, שילוב שם הוויה באדנות, זה אומר שהשם אדנות הוא המרכזי, ואדנות כולנו מכירים, זה קשור לשם אלוקים, דין, גבורה, כוח, יכולת. שם הוויה היה הווה ויהיה כאחד, הוא למעלה מהעולם. שם, רגע, אני לא נכנס עכשיו לנושא של חסד ורחמים ודין. אני מדבר כרגע במונחים של שער האיחוד והאמונה, ששם אדנות זה השם שמהווה את העולם ונותן לעולם את המקום שלו, ושם הוויה זה השם שמבטל את העולם, היה הווה ויהיה כאחד. לדוגמה, מה שאומרים, שם אלוקים גמטריה הטבע, שם אלוקים הוא בגמטריה הטבע, ושם הוויה ממנו בא הניסים. שם אלוקים זה הטבע, כל מה שאתה רואה בעולם זה הטבע משם אלוקים. נס מגיע משם הוויה. כל הניסים כתוב באים משם הוויה, הוא שובר ומשדד את מערכות הטבע. אז כשאתה אומר שילוב שם הוויה, זה היה ככה אצל חסידים אומרים שם הוויה, בשם אדנות, שם אדנות הוא המרכזי ואתה משלב בו את שם הוויה, ועוד מעט נסביר מה זה. כשאתה אומר שילוב אדנות בהוויה, אז השם המרכזי זה שם הוויה, שהוא היה הווה ויהיה כאחד, הוא למעלה מהעולמות. אתה משלב את השם הנמוך יותר כביכול בשם העליון. וגיסי היקר נתן לי דוגמה. שיהיה רפואה שלמה, שלמה בן אסתר. אמן. אמר לי ככה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אמר לי דבר כזה. יש אחד, אתה יושב בשיעור, שואל אותך שאלה. למה ככה וככה? למה אלוקים אומר לאדם הראשון היקה? מה, הוא לא יודע איפה האדם הראשון? שאלת בסיס שגויים עוד שאלו. כנגד היהדות וכו', יש את הסיפור עם בעל התניה, שהשר נכנס ושאל אותו, למה אלוקים שואל היקה? רש"י עונה על המקום, להיכנס עמו בדברים, ורש"י מביא שני דוגמאות, איך שהקדוש ברוך הוא נכנס בדברים. ויש עוד תשובות. אוקיי, שאלת, עניתי. השאלה נעלמה. נעלמה? לא מדויק. היות ששאלת שאלה לעניין, אמנם פרחתי לך את השאלה, אני אקח את התשובה של רש"י, להיכנס עמו בדברים. אין לך יותר שאלה, נכון? אף אחד מאיתנו לא הולך לישון עכשיו עם שאלה למה אלוקים אמר לאדם הראשון היקה. קרא ברש"י, פשוטו של מקרא, דרך המקרא, הקדוש ברוך הוא רצה להיכנס עמו בדברים, אמר לו, איפה אתה? נוסיף מי שיודע את הסיפור עם בעל התניא, שבעל התניא אמר לשר שזו שאלה שהקדוש ברוך הוא שואל כל אחד, היקה, איפה אתה? האם אתה, השאלה איפה אתה, איך אומרים, עם המנגינה, איפה אתה? אתה מונח במה שאתה צריך לעשות, אדם הראשון בגן עדן, היית צריך ליפול בדבר הזה, לא יכלת לחכות כמה שעות, איפה אתה? זאת הייתה שאלה פנימית, ככה מסביר בעל התניא, ואז הוא שואל את השר, שאדם בגיל 52, הוא נקב בגיל של השר, לא זוכר את הגיל המדויק, הקדוש ברוך הוא שואל אותו, איפה אתה? אתה גוי, ככה בעל התניא אמר לו, אלוקים שואל אותך, איפה אתה? האם אתה עושה את השליחות שלך בעולם? והרבי אומר, שבעל התניא אמר את זה, הוא שאל את עצמו היקה. הוא אמר את זה לגוי, אבל הוא שאל את עצמו היקה, האם אני עושה מספיק את השליחות שלי בעולם? אולי כל המעשר זה כי אני לא עושה מה שצריך. אבל לא משנה איזה תשובה שלא תהיה לך. תהיה לך תשובה של רש"י, תהיה לך תשובה של בעל התניא. לכאורה השאלה התבטלה. אין יותר שאלה למה אלוקים אמר לאדם הראשון היקה. אבל אם תחשוב בהיבט הרעיוני, לא נכון. הייתה פה שאלה, למה אלוקים אומר היקה? הרי אלוקים הוא הכל, הוא יודע הכל. אפילו שלשול, איך כזה נקרא, שלשול שבארץ, יתוש שבארץ, שלשול שבים, הוא יודע מה קורה איתו. ולמה הוא שואל היקר? ענית לי כי ככה הוא רצה להיכנס עמו בדברים, או כי זו הייתה שאלה חסידית שהוא רצה לעורר אותו. אבל השאלה היא שאלה. ענית לי על השאלה, אבל עצם זה שהתייחסת אליי. היה רב אחד, שמהסגנון כנראה הוא היה מטריד. הוא רצה להציק. לפני שהרבי היה רבי, הוא שאל אותו שאלה על הרבי הקודם, הוא רצה להטריס על החסידות. הוא אמר, ראיתי מאמר של הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, שהוא מסביר משהו על אדם קדמון, שזה מונח בקבלה, שזה סותר תיקוני זוהר מפורש. והוא שואל את חתנו, שזה היה הרבי, הוא היה חתן אז של הרבי הקודם,
האם אתה יכול להסביר לי מה שחמיך אמר שסותר תיקוני זוהר מפורש? הרבי כותב לו במכתב ככה לאותו רב, התלבטתי אם לענות לך או לא. התלבטתי אם לענות לך, אבל החלטתי שאני כן יענה לך. אין שום סתירה בין מה שחמי כותב למה שכתוב בתיקוני זוהר. אדם קדמון זה באלף, ועתיק הקדיש הזה בעין. ראית את זה בראשי תיבות בתיקוני זוהר, שם היה כתוב אק, ושם היה כתוב אק. שניהם היה כתוב אק, אבל זה עתיק הקדישה, וזה אדם קדמון. אז זה לא אותם דברים. שוב פעם, בתיקוני זוהר היה כתוב אק עם ראשי תיבות, זה עם עין, עתיק הקדישה, שזה חל כתר עליון. ובמאמר של הרבי הקודם, הרבי הרייץ, היה כתוב אדם קדמון. ככה הרבי עונה לו. עכשיו, בוא נחזור לשאלה של הרב הזה. הרב הזה עכשיו יספר לחבר שלו, תשמע, קיבלתי תשובה מוחצת. הוא התבייש בכלל לספר את השאלה. נגמר השאלה. בחור יושב בישיבה, למדנו בישיבות, אתה הולך לשאול איזה שאלה, אתה מגיד שיעור. למה כתוב כך? אומר לך, אתה היית בראשי תיבות, לא הבנת כלום. אתה חוזר לחברותה שלך, הוא שואל אותך, נו, מה הרב ענה? אתה אומר לו, האמת, שכחתי את השאלה. היה לי כאב בטן, הייתי חייב לצאת לשירותים, לא ראיתי את הרב, הרב חולה, הרב הלך, הרב הושפז. אתה מתבייש לספר לו בכלל. יש מקרים שאין שאלה בכלל. מה המשל הזה אומר? יש עולם. יש עולם? אין עולם. אתה שואל אותי אם יש עולם? אין עולם. מה העולם? העולם זה דבר השם שאומר יהי רקיע. העולם זה דבר השם שאומר יהי שולחן, יהי משה, יהי יחיאל, יהי דוד, יהי ישראל, יהי צמח, יהי קקטוס, יהי אקליפטוס, יהי אגוזים, יהי כל הצמחים, כל דבר השם שאומר. ולמדנו בפרק הראשון שאפילו מה שלא נאמר בתוך 10 מאמרות של פרשת השבוע, מסביר האריזל שזה בחילופי אותיות, אין דבר בעולם שאין לו חיות מהדבר השם של 10 מאמרות. והתיבות והאותיות האלה עומדות לעולם בתוך ערכי השמיים לחיותם. בכל רגע נתון יש דבר השם שמהווה כל פריט ופריט שנמצא בעולם, עד המולקולה הכי קטנה. נו, אז עניתי, אין עולם. אבל עצם זה שאתה ענית לי, היה לי שאלה, אתה רואה צומח, חי, מדבר, בתוך המדבר מיליארדים של סוגים, בתוך החי עשרות מיליארדים של סוגים או מאות מיליארדים של סוגים, בתוך הצומח טריליונים של סוגים וכולי וכולי ופריטים ובדומה מי מדבר. מה זה? זה הדבר השם שמתחלק לאותיות וזה, וזה מה שאתה רואה מול העיניים. אז הייתה לי שאלה שיש עולם ואתה לא יכול להגיד אין עוד מלבדו כי יש עולם, והנה ענית לי שעדיין אין עוד מלבדו, כי הכל הקדוש ברוך הוא מהווה בכל רגע נתון, ואם הוא לרגע יפסיק את ההוויה הכל מתבטל. זה ייחוד התתאה, זה שילוב הוויה באדנות. יש פה שם אדנות, אדון לכל בריאותיך, יש בריאות, יש בריאות שונות ומשונות. הכל אבל בטל אלוקות. מגיע בעל התניא ומעריך ומסביר, כל מה שאתה רואה מול העיניים בטל אלוקות, אבל אני כן נותן חשיבות בסוף לעולם. איתי, כביכול עם הקדוש ברוך הוא, יש עולם. בלעדיו אין עולם. אבל רגע, איתו יש עולם? יש עולם. זה כמו תשובה לשאלה עניינית. עדיין נתת מקום לשאלה, אין יותר את השאלה במובן מסוים, אבל יש את השאלה. אין לי מקום ויש לי מקום, אין לי מקום בלעדיך, אבל איתך יש לי מקום. זה שילוב הוויה באדנות. מצד אחד יש פה שם אדנות, אדנות זה אומר אדון לכל בריאותיך, יש פה נבראים, השם הוא אדון שלהם. שילוב הוויה באדנות אומר הקדוש ברוך הוא, אני המקור להכל. שילוב אדני בהוויה, זה אומר שאין שאלה בכלל. שם אלוקים, אנחנו רואים בתורה, אנוכי השם אלוקיך, הוא משתנה. אלוקיכם, אלוקינו, אלוקיהם, הוא שם משתנה. הוא נהיה רלוונטי לכל אחד ואחד. לכן גם כתוב במדרש, אנוכי השם אלוקיך, מלמד שהיה דיבור לכל אחד ואחד. אין בשם הוויה, הוויכם, הוויינו, אין כזה דבר. רק שם אלוקים הוא דינמי. שם הוויה הוא לא דינמי. שם הוויה זה הקדוש ברוך הוא, זה כתוב, הרמב״ם קורא לו שם העצם. זה הקדוש ברוך כמו שהוא בעצמותו. היה הווה ויהיה כאחד, אין היה, אין הווה, אין יהיה, הכל כאחד אצלו. זה ייחוד העילה, זה ייחוד עליון. זה לא שאתה אומר יש עולם והוא בטל אלוקות, יש הקדוש ברוך הוא המציאות היחידה. אתה רואה שיש עולם, העולם הוא בטל במציאות. אתה לא, מול ייחוד התתאה לא תוכל להגיד מעולם את המונח העולם כלא חשיב. אין כזה דבר שהעולם לא חשוב. כי היות שאתה עונה לי, סימן שהעולם חשוב. איתך הוא חשוב.
כמו השאלה שנתתי דוגמה על היקה, היא נשארת שאלה, היא מופיעה בתורה, רש"י עונה עליה. יש שאלה. אבל כמו השאלה של העק והעק, היא שאלה שפרחה לה. היא לא הייתה שאלה. זה המשל שגיסי נתן לי ממיטת חוליות שם בארצות הברית. הרעיון הוא שאין לזה שום קיום. זה שם הוויה. מול שם הוויה העולם, אם אתה מסתכל מההסתכלות של שם הוויה, יש רק אלוקות. אם אתה מסתכל מההסתכלות של שם הדנות, הקדוש ברוך הוא, איתו יש מקום לעולם. יש חשיבות איתו. זה הנקודה שבעלתניה הולך להסביר היום בקטע שנקרא, ובעצם זה נקודה יסודית בכל החסידות, הנושא של ביטול העולם, ייחוד עליון וייחוד תחתון. בואו נראה את זה בתוך התניה וקצת נרחיב בפנים. אנחנו עצרנו בעמוד פי ב' בתניה, באמצע העמוד. ורבו ישראל, כמו שאומרים, זה נקודות עדינות שאנחנו צריכים הרבה ללמוד עליהן ולהבין אותם, ואז מתקרבים קצת לביטול הזה, וככל שלומדים על הביטול אנחנו מתבטלים יותר. ולפי שמידת, אתם רואים את זה, זה באמצע עמוד, ממש שורה שמתחילה ממידת מלכותו יתברך ושם אדנות ברוך הוא, סוף השורה, עמוד פי ב', אמצע הדף, ממידת מלכותו יתברך ושם אדנות ברוך הוא. עצרתי במילים ולפי שמידת מלכותו יתברך. אני קורא מבפנים, ולפי שמידת מלכותו יתברך מיוחדת במהותו ועצמותו יתברך בתכלית הייחוד, כמו שהתבאר, ילקח גם בחינת המקום והזמן בטלים במציאות ממש לגבי מהותו ועצמותו יתברך, כביטול אור השמש בשמש. וזהו שילוב שם אדנות בשם הוויה, כי שם הוויה מורה שהוא למעלה מן הזמן, שהוא היה הווה ויהיה ברגע אחד, כמו שכתוב בראיה המאמנה פרשת פנחס, וכן למעלה מבחינת מקום, גם למעלה מן הזמן וגם למעלה מהמקום, כי הוא מהווה תמיד את כל בחינת המקום כולו, מלמעלה עד למטה ולדלת סיטרין ולכל הרוחות והצדדים. והנה, אף על פי שהוא יתברך למעלה מהמקום והזמן, אף על פי כן הוא נמצא גם למטה במקום וזמן. זה עכשיו הוא מדבר על שילוב הוויה באדנות. דהיינו שמתייחד במידת מלכותו שממנה נמשך ונתווה המקום והזמן. וזהו ייחוד התתאה. שילוב הוויה באדנות ברוך הוא. דהיינו, שמהותו ועצמותו יתברך, הנקרא בשם אין סוף ברוך הוא, מלא את כל הארץ ממש בזמן ומקום. כי בשמיים ימעלו וארץ ולדלת סיטרין הכל מלא מאור אין סוף ברוך הוא בשווה ממש. כי כך הוא בארץ מתחת כמו בשמיים ימעל ממש. כי הכל הוא בחינת מקום הבטל במציאות באור אין סוף ברוך הוא, המתלבש בו על ידי מידת מלכותו המיוחדת בו יתברך. אז למה אתה כן רואה עולם אם הכל בטל במציאות? עונה בעל התניא, רק שמידת מלכותו היא מידת הצמצום וההסתר, שם אלוקים, שם אדנות, להסתיר אור אין סוף ברוך הוא, שלא יבטלו הזמן והמקום ממציאותם לגמרי, ולא יהיה שם שום בחינת זמן ומקום במציאות אפילו לתחתונים. אם לא היה את מידת המלכות שהיא מסתירה, והמשל כולם מכירים מפתח אליהו, מה אנחנו אומרים מלכות מה? מלכות פה. המשל זה מדיבור. לכאורה דיבור זה התגלות. אתה מדבר זה התגלות. אתה שותק, אנחנו אומרים, תשתוק יחשבו שאתה חכם. זה טיפ חזק. אתה מתחיל לדבר, מגלים הכל. הרבי הקודם אומר, חכם, מה הוא אומר? רשע, מה הוא אומר? תם, מה הוא אומר? כל אחד שלפי מה שהוא אומר, אתה יודע מי הוא. תגיד משהו, אני יודע אם אתה חכם. תגיד משהו, אני יודע אם אתה רשע. תגיד, פתח את הפה. פה זה התגלות. פה זה התגלות אחרי הרבה הרבה התעלמות. מה קורה הרבה פעמים בשלום בית? זוג מכירים, פטפטים, מכירים, מחליטים להתחתן. ברוך השם. אחרי חודשיים הולכים לרבנות. אתה שואל אותה, מה קרה? תשמע, אני התחלתי לחיות איתו. רגע, אבל מה? חצי שנה יצאתם ביחד. הכרתם. זה היה רק דיבורים. דיבור מסתיר על האמת. אם כל אחד מאיתנו שיושב פה בחדר יודע את המחשבות, למה אנחנו מפחדים לפני שבאים לצדיק? אמר לי בן אדם אחד במנהטן, הייתי הולך כל יום שישי למנהטן, להניח שם תפילין לחבר'ה, והיה יהודי שעוד זכה להגיע לרבי. הוא אומר לי, אני הייתי משתדל להימנע מעבירות חמורות לפני שהייתי בא לרבי, הוא לא בחור דתי. הוא אומר לי, עבירות חמורות הייתי משתדל שלא. ואז הייתי בא, כי הייתי יודע, אני בא לרנטגן, אני בא, הכל ישפריץ החוצה, כל העבירות. למה אנחנו יושבים פה נעים אחד עם השני? כי המקסימום שמכירים אחד את השני זה מדיבור, ואם הוא חבר טוב אז מהרבה דיבורים. אף אחד לא יודע, אין אדם יודע מה בליבו של חברו. המחשבה היא נסתרת. דיבור זה גילוי של אחרי שבחרת מה אתה מסתיר.
משוגע למשל, הוא מדבר כל מה שהוא חושב, ולכן כולם בורחים ממנו. כולנו משוגעים, רק אנחנו חכמים לשתוק. המשוגע אומר מה שהוא חושב. גם שיקור, לא? גם שיקור. הדיבור מגלה גם שיקור, צריך להיות שיקור כשיקרותו שאלות בשביל שהוא ידבר את הכל. גם אנשים שיקורים הם איפשהו נזרים. אצלנו בבית הכנסת, בשמחת תורה, שיגענו כמה חבר'ה שיעשו קולה, בחב"ד עושים קולה, מתגלגלים. עושים קולה, זה כזה סימן של שמח, אתה צריך להתהפך על הראש, לעשות גלגולה. אז היה בחור גדול ממדים, לא רצה. אז כמה חבר'ה תפסו אותו, עשו לו גלגולה. מתוך שמחה. אחד אחר, הוא היה כאילו באווירה, פתאום, תיזהרו, ראיתי על העיניים שלו, שאם יעשו לו גלגולה, כמה אחרים יצטרכו לצאת באלונקה. אז עשינו סטופ. אז אתה רואה שהוא לא שתה מספיק. אדם ששותה לחיים לחיים, אז הוא כבר אמור להיות בביטול המציאות. הוא שמר על הראש שלו. בכל אופן, הנקודה של חזרנו מהגלגולה, תחזירו אותי אחורה רגע. מה נגענו קודם? דיבור, דיבור. דיבור זה הסתרה. דיבור זה הסתרה הכי גדולה, ולכן מידת המלכות של הקדוש ברוך הוא זה נמשל לפה, כי זה ההסתרה של הקדוש ברוך הוא. כשאדם שומע מלכות, מלכותו יתברך, מי שלא לומד פנימיות התורה, זה עלול להישמע לו כשיא המידה, מלכותו יתברך. יש משהו יותר? מלכותו יתברך. הקדוש ברוך הוא השפיל את עצמו למלוך על העולם. בראש השנה מה אנחנו עושים כל התפילה? מלוך על העולם כולו בכבודיך, לוקחים שופרות, תוקעים בשופרות. בחסידויות של צאנז ועוד חסידויות, עלי סבא, שהוא היה חסיד צאנז, הם תוקים ביושנות, כל הקפה, הם תוקים את השעת השרת הרת. אצל הספרדים לא עושים את זה. לא. חסידויות צאנז ועוד כמה חסידויות, תוקים את השרת השעת הרת. כל הקפה. יש חסידויות שמגיעים לבית הכנסת, הם הולכים 10 דקות רבע שעה הביתה להתארגן לשמין עצרת ובאים. הושענא רבא עד השקיע. תפילות, העקפות, היה לי סבא כזה. שזה מה שהוא היה סבא רבא, שהוא היה חסיד צאנז, וכך הוא היה עושה, תוקע את השעת הרת. מה זה התקיעות? אתה רוצה להמליך את השם למלך, אתה עושה ראש השנה, כל העניינים. אם יציעו לך עכשיו להיות מלך של כל העולם. אצל בן אדם, מסביר בעל התניא, בחסידות כתוב, שזה עלייה משפלות לגדולה. אצל הקדוש ברוך הוא, זו ההשפלה, שהוא מחליט למלוך ולהתעסק עם העולם. ולכן אנחנו צריכים לעשות את כל הרע של כל ראש השנה, בשביל שהוא יתעסק איתנו בכלל. עצם ההתעסקות איתנו זה ירידה, וזה המשל של פה, שזה ירידה. דיבור, אדם חכם לא צריך לדבר עם אנשים. אדם חכם מסתגר. הרבי למשל, עד שגילו אותו, עד שידעו שיש לרבי הקודם חתן, שתקן. ידעו שהוא גאון, כי הרבי הקודם העיד עליו שהוא גאון, לא ידעו מעבר לזה כלום. בודדים בודדים, הסבא של הגיס שלי שיהיה בריא, הוא היה מהקרובים ביותר אל הרבי. עוד לפני שהרבי נהיה הרבי, והוא ידע שזה רבי. הוא היה ממש מזכיר אישי שלו, והוא ידע שזה רבי. הוא ראה על ההנהגה והוא, איך אומרים, הוא למד את האישיות. אבל רוב האנשים ידעו שהוא תלמיד חכם, כי ככה ידעו. אבל הרבי לא היה מדבר. שבת, מברכים, הרבי ביקש, הרבי הקודם ביקש מהרבי להתוועד לבחורי הישיבות. אז בשבת מברכים הוא היה מדבר לבחורי הישיבות. מעבר לזה לא הכירו אותו. בודדים הכירו אותו. הרב סולובייצ'יק מארצות הברית סיפר שהרבי היה באוניברסיטה, הרבי היה לו גמרא קטנה על הספר. היה לו גמרא קטנה. הרבה לא יודעים. יש כאלה אומרים שהרבי הוציא את הציונים הכי גבוהים באוניברסיטה וכאלה. זה לא נכון. הרבי עשה לצאת ידי חובה. חמיב אמר לו שהוא רוצה שהוא ישתלם, שיהיה לו גם מקצועות של חול, שהוא יכיר גם בחוכמות העולם. בדרך הטבע, רבי יודע הכל, אבל הוא רצה שבדרך הטבע הוא יכיר את חוכמות העולם. אז הרבי עשה את המבחנים. יש מבחנים טובים יותר, יש מבחנים פחות טובים. הוא לא היה מונח שם, הוא היה יושב בשיעורים עם הגמרא. זה מה שהרב סולובייצ'יק סיפר. ולימים ראיתי את הגיליון ציונים. אז זה לא סודות. הרבי השקיע בזה במובן המינימלי, שבשביל שהוא צריך. אם אומרים, אלו ידעתי והייתי, אם הייתי יודע מה בדיוק עובר לרבי, אז היינו רבי. שהרמב״ם לומד, זה אותו דבר כמו שהרמב״ם לומד חוכמות חיצוניות, מה זה? הרמב״ן, הם עושים בזה שימוש אחר. לכן הרבה אנשי מדע כיבדו מאוד את הרבי, כי ידעו שהרבי מדבר במקום של מדע. היום דיברתי בבית חב"ד על הרעיון של גיל העולם וכל הנושא, נגיד, יש שאלה של הגנים, איך התפתחו כל כך הרבה מוטציות מבן אדם אחד וילד אחד, איך התפתחו, האנושות יכולה להתפתח, כל מיני שאלות מאוד קשות, שהרבי עמד בראשי המסבירנים, והרב זמיר כהן, שכולם יודעים שהוא עומד בראשי המסבירים, סיפר לרב אייזנבך באילת, הוא קרוב משפחה של אחי, הוא היה שם שבת באילת,
הוא אמר לו, אני עונק המון המון מהתשובות שהרבי ענה לאנשים, כי אתה לא מוצא גדולי ישראל, כמה היו בדורות האחרונים שהתעסקו עם מדע, והמדע הרי מגלה את הכל עכשיו. אז אין לך הרבה. התשובות שענו גדולי ישראל לפני 150 שנה, לא רלוונטיים לשאלות שמתעוררות היום. אתה חייב תשובות לשאלות. סיפרתי בפארק אצלי, בפארק המדע, עכשיו אצלי בחור, שהם מייצרים עוף מלאכותי. הדבר העתידי היום זה בשר מלאכותי, עוף מלאכותי, כל מיני כאלה דברים. מים מהאוויר, יש בכותל עמדה כזאת, מי ששם לב, מים מהאוויר. שמתם לב לזה? יש כבר יש בכותל את המוצר הזה, זה לא בדיוק עובד שם, אבל הם שמו את זה בשביל שהמשקיעים יראו את זה כנראה. יש בכותל עמדה, אפשר מי שיוצא לכיוון, לכיוון העיר העתיקה, שם לשער, מצד ימין, יש מים האוויר. הם מפתחים את זה לכל המקומות שיש אסונות טבע, אתה צריך לייצר מים, אז זה כל מיני מכשירים שהופכים מהעדים שבאוויר, הופכים את זה למים. זה הסטארט-אפ של זה. הופכים את הלחות. כן, כן, הופכים את זה למים. אתה צריך המון כמויות של לחות בשביל כמה זמן שזה לוקח. הם מנסים לעשות העצה שיהיה מים מהר. אבל ישב אצלי בחור, שאצלהם בפארק עושים עוף מלאכותי. אני אומר לו מיד, איך עשיתם את זה? אומר, עוף, לקחנו ביצה, לקחנו מתאי גזע עוברי מהביצה, ביצה כשרה של תרנגולת, ופיתחנו מזה חלבונים, לא יודע מה, עוד מהמשומנים, ועוד משהו, ואז עושים מזה מיקס, זה יוצא בשר טחון, הם לא יכולים לעשות עוף. אילו התכנסו, הם לא יכולים לייצר עוף, אבל הם עושים בשר טחון. אחר כך הרעיון הוא של לעשות את זה כאילו בצורה של נקניקיות, או בצורה של עוף, של משולש, אבל זה בשר טחון. ישב אצלי בפארק, אמרתי לו, הרבבתם רב שיפקח על הכשרות? הוא אומר לי, כן, הוא אמר לי, זה שם של איזשהו רב שהם ירבבו. מה מתברר? בודדים היום הרבנים שבאמת יוכלו להיכנס לכזה מעבדה ולהתחיל להבין מה התהליך שקורה פה. האם לדעת כשר, לא כשר, בשרי, לא בשרי. צריך לתת את הדעת. הרבי הורי רבנים כל הזמן. רבנים פוסקי, מורי הוראה, להשתלב בתחום של טכנולוגיה והלכה. כי אם אתה לא תדע, תבוא תגיד, חשמל זה, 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 אתה לא יודע בכלל איך זה עובד. היה אחד רב כתב שאפשר לצאת את החובה ברדיו במגילה. או בשופר, לא בשופר, במגילה כמדומני. אז פוסק ידוע, מכובד. אז הרבי כותב במכתב, רואים במוחש, לפי התשובה שהוא עונה, שהוא לא ידע איך רדיו עובד. שבעצם זה לא קול אנושי. הוא אמר, זה מגביר את הקול האנושי. זה לא מגביר את הקול האנושי. זה הופך את הקול שלו לגלי רדיו, והגלי רדיו מתורגמים לקול אחר כך אחר. אז זה לא הקול האנושי בכלל. דוגמאות קטנות, זה ממש ידע שהיום כל תינוק יודע. אבל הדברים המסובכים האלה, תאי גזע עובריים, טטטה, מה עשית, מה לא עשית, כן פיתחת, לא פיתחת. יש הבדל אם זה נהיה בשרי, למשל, אם זה יתפתח בביצה, או אם פיתחת את זה מחוץ לביצה. זה דברים שצריך לתת עליהם את הדעת, לדעת מה הדעת התורה עליהם, בשביל שתוכל לפסוק ההלכה, לפסוק הראוי. הגענו לכל זה מהדיבור. הקדוש ברוך הוא בחר להסתיר את עצמו באמצעות מידת המלכות. זה מה שמסביר פה בעל התניא. ומידת המלכות היא גם כן בטלה ומבוטלת. זה מה שאנחנו עושים במצוות שלנו לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתי. שכינתי זה מידת המלכות, שהיא שוכנת, שכינתי מלשון שוכנת ומתלבשת בעולם הזה. היא מאהבה ומחיה ומקיה את העולם הזה. התפקיד שלנו לייחד אותה עם האמת האלוקית שהעולם בטל במציאות. וזה כתוב דווקא רק על ידי המצוות. אדם לא יכול להגיע לייחוד עליון על ידי עצמו. אם אדם יתבונן כל היום, יתבונן כל היום להיות בטל במציאות, לא יהיה בטל במציאות. יהיה בטל, זה נקרא בלשון החסידות, ביטול היש. יש מי שבטל. כי אדם לא יכול לאפס את עצמו. הוא לא יכול. הוא יכול להגיד, אני מתבטל למקסימום שאני יכול. כשאתה מניח תפילין, עושה מצוות, אתה בעצם ממשיך עליך אור אלוקי לא מהעולם הזה. זה לשם ייחוד קודשי הבריחו ושכינתי. אתה מוריד את הקדוש ברוך הוא פה למטה. כביכול לא קשור אליך. המצוות זה משהו שלמעלה מהנבראים. התורה היא למעלה מן העולם. קדמה תורה לעולם. אתה מוריד משהו שהוא למעלה מהעולם. נסיים, נעצור פה, נמשיך שבוע הבא מהקטע הבא. נסיים באיזשהו נקודה על פרשת בראשית, ואני אקצר קצת, נסיים מחמישה לעשר בעזרת השם, ונזכיר גם היום זה היורצת של הסבא שלי, רבי אברהם יעקב, בן חיים מורדכי, שחפי בתשרי זה התפקודתו. הוא היה חזן, בימים הנוראים הוא הגיע מקנדה, טורונטו, הגיע לו לארץ להיות בעל תפילה בבית כנסת של מורבי ברחובות, ונחת בקנדה, ואחרי שש שעות הוא התמוטט ונפטר.
היה בגיל 66, אני זוכר אותו, בזכות זה אני זוכר אותו. כי הוא בא לפה שבתשנון וו זה היה, כבר הייתי ילד יותר גדול, אז זכרתי אותו, כי אחרת פעם קודמת שהוא היה, זה היה נראה לי בנונדלת, בברית של אחי, גם אז אני קצת זוכר, אבל זה כבר פחות זיכרון, אז בזכות זה זכרנו אותו, היינו אותו חודש שלם, הוא נפטר, תוך כדי שהוא היה מורה, היא הסבתא שלי עליה שלום התקשרה למנהל להגיד שהוא לא יבוא לכיתה. וגם היא זכתה להיפטר על המשמר של חינוך, היא כבר הייתה בת 85, הסבתא שלי, והיא התעקשה להמשיך לעבוד בחינוך, היא הייתה גננת, והיא התעקשה להמשיך לעבוד בחינוך, אז נתנו לה להיות הספרנית של בית ספר עץ חיים, תלמוד תורה עץ חיים שיש שם בטורונטו, והיא גם נפטרה בצלילות הדעת, ליל שבת, לא קמה, ליל שבת, ונפטרה מיתת נשיקה, הסבתא. אז פשוט ביום ראשון היו צריכים להודיע לבית ספר, שהיא לא תבוא לבית ספר, הם עבדו, נפלו על משמרת החינוך, וזו זכות גדולה. אז ככה אני נגיד משהו על שבת בראשית, וגם סיפרו להם מהסבא. שבת בראשית כתוב, כמו שמתנהגים בשבת בראשית, ככה תעמוד כל השנה. יש ביטוי ביידיש, אני אגיד את זה ביידיש, בשביל מי שמבין פה יידיש, מרשי וכולי, אזוי ומשתלצח שבס בראשיס, אזוי גי דגן ציור. כמו שמעמידים את עצמך בשבת בראשית, ככה הולכת כל השנה. כמו שאדם מעמיד את עצמו בשבת בראשית, ככה כל השנה כולה. זה עת רצום שבת בראשית, זה גם שבת מברכים חשבן, מי שיכול לקרוא את כל התהילים בשבת בראשית, זה דבר גדול מאוד, הריבי דיבר על זה דברים מבילים, זה משפיע לו ולבניו ולבני בניו, על כל שבת מברכים. וכמדומה אני ראיתי גם הרב יורם מדבר על זה כמה פעמים על שבת מברכים להגיד תהילים. יש כאלה אומרים כל שבת את כל התהילים, אבל לפחות בשבת מברכים לנסות לומר את כל התהילים, אם לא את כל התהילים ספר אחד. ולהעמיד את עצמנו אחרת בשבת בראשית, כי שבת בראשית זה לא סתם התחלה, זה התחלה של התורה, זה התחלה של כל האישיות שלנו, זה החיים שלנו, הם חיינו ואורך ימינו, ויתן השם שבעזרת השם בזכות שבת בראשית הזאת נזכה חודש תשרי מסובה בכל חודש השביעי לראות בגאולת עם ישראל תכף מיד ממש בבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן.